אני אגיד לך את האמת, אני מקבל מאות של בקשות להגיע לחולים, וזה לא תמיד קל לי. אני לא תמיד יכול להגיע, ובוא נגיד שיותר אנשים שומעים את הלא מאשר את הכן, כי מתוקף הדברים מגיעים הרבה, אבל כשאני כן יכול להגיע, אני רואה שזה תחיית המייסים ממש. זה תחיית המייסים, זה לא אנשים, המוזיקה, השמחה והרגש, זה מעורר אותם, זה נותן להם תקווה. הרי ידוע שחלק מאוד משמעותי מהחולי זה הנפש, איך שהנפש מקבלת את זה. אם אתה בראש שלך מחליט שרק הקדוש ברוך הוא יכול עליי, ורק הוא יחליט מה יהיה איתי, ונכון שיש כרגע מחלה, אבל זה לא אומר שאני צריך ליפול ברוחי, אני יכול להתחזק ולהתעודד, וכבר ראינו הרבה מאוד אנשים שהם היו חזקים ברוח, הם ניצחו את המחלה. שאלה אישית אפשר? איזה יופי. מוטי, יכול לנסות. איפה היית בסדר? בסדר הייתי כמו כל עם ישראל לראשונה, פעם ראשונה בחיים שלי, שאני נמצא בבית, אני, אשתי והבת שלי, ברוך השם, ישבנו בבית, ובהתחלה, שבוע וחצי לפני פסח, אמרתי לעצמי, סיידר נחת לבד, איך זה יקרה? ואז אבל הבנתי שזה ההנחיות, אלו ההנחיות. זה רוצן השם. זה רוצן השם, אז החלטתי שעושים סדר, אז התארגנתי הכל ובישלתי וארגנו והכל. הגענו סמצב והגענו לסדר, והיה סדר, ישבתי, סיפרתי לבת שלי את כל הסיפור של יציאת מצרים, הייתה מרותקת, היא לא נתנה לי להגיד את הניסח, היא אמרה לי כל הזמן המייסה. ברוך השם, הגענו, אבל מה, אבל כולנו חיכינו, אתה יודע, עם כל המחלה הזאת, אז זה מרגיש לנו כמו פעמי משיח, זה מרגיש. וישבנו בסדר וחיכינו לפתוח את הדלת, היינו בטוחים, פותחים את הדלת, הופ, הנה אליהו פה, הנה אליהו מגיע, הוא בא לגאול אותנו, וכשפתחנו את הדלת ולא זכינו לראות את אליהו, התחזקנו באמונה, אבל אני ישבתי בסדר נחת, אני עוד מעט הולך לשיר את השיר הזה ששרתי, חסל סדר פסח של בלז, ישבתי עם דמעות שלי, שרתי את השיר הזה, וביקשתי הקדוש ברוך הוא שכבר יסיים את הגלות הזאת, וכבר נזכה כבר לראות את כבוד השם מתגלה על כל העולם. לפני, אנחנו נעשה עכשיו מחוזת של שמחה, ואני רוצה לספר, הוצאתי בעזרת השם בסייעתא דשמיא ביחד עם בנט הפקות, שיר שנקרא ואומר ביום ההוא, אני בטוח שאתם כולכם מכירים אותו. השיר, הוא שיר עתיק מלפני 150 שנה, ויש סיפור ממש מרגש, שאפשר להתחזק מזה לימינו אנו. אנחנו חוזרים אחורה 80 שנה לשנות התופת האיומות, לשואה האיומה. במחנה קצ'ידלובה, לא זוכר איך קוראים לזה בדיוק, פורים בלילה, שוכבים שם יהודים על הדרגשים. הם כולם שבורים, רצוצים. אחד חושב על המשפחה שהוא איבד. אחד חושב על הצרות שהוא עבר. אחד חושב, איזה יום, אם אני אחיה את יום המחר, אני לא אחיה את יום המחר. ויש יהודי אחד שבוער לו, בוער את הפורים, בוער לו בלב. לא יודעים מאיפה, אז היה האדמו"ר, המרשדי, מסלונם, השם ינקום דמוי, שהוא נהרג אחרי זה, נרצח. והוא לא יודעים מאיפה, אבל הוא הצליח להשיג מגילה כשרה, הוא קרא בבלוק שם בשקט, לא להעיר אף אחד, קרא את המגילה, ואז יצא בריקוד קטן, ככה לא להעיר אף אחד, שחס ושלום לא יראו אותו, ואומר ביום ההוא, הנה לקרינו זה, שוי. מגיע הבוקר, הולכים לעבודה, אין יום טבן שום דבר. הולכים לעבודה כולם, חוטפים מכות, אנשים נהרגים שם. דגנצה אוילם, הקהל שבור ומרוסק. והמרשדי רואה את זה ואומר, יהודים, הרי פורים היום, איך אפשר ככה להיות בעצבס, להיות סברוכן, חייבים לעשות משהו. שוי חשב מה הוא יכול לעשות. ואז עלה במוחו רעיון. הגיעה שעת ההפסקה, וניגש לגויים שם, ואמר בוא נעשה תחרות ריקוד, בוא נראה מי רוקד יותר יפה. שוי, בדרך כלל אם הוא היה רוצה לרקוד, חס ושלום היו יורים בו למקום. אבל לזה גם הנאצים יימח שמם, הם אמרו רקוד לפונאי, תרקוד. שוי, הגיעו, אז הגויים התחילו לרקוד שם, כל אחד עשה את הקונצים שלו ואת השטיקלח, רקדו, ואז הוא לקח את כל היהודים והתחיל לשיר
ואומה ביום ההוא הנה אלוקינו זה קיווינו לו ואבוי ויושיענו ואומה ביום ההוא הנה אלוקינו זה קיווינו לו ואבוי ויושיענו. זה בבחינס לא ידיעה שכל כאבך לא יבושו. אנחנו מחזיקים בקדוש ברוך הוא, לא משנה באיזה זמן אנחנו נמצאים, באיזה מצב אנחנו נמצאים. כשמאות אלפי אנשים בכל העולם מתים מחלה, כשכל כך הרבה היימישיידן, הורים למשפחות, סבים, סבתות, טרגדיות שלא יאומנו קורות, אבל אנחנו מחזיקים עם האמונה. זה השם קיווינו לו, ואנחנו בטוחים שהוא יגאל אותנו ויוציא אותנו מהחושך שאנחנו נמצאים בו. תודה. Da da da
didi di dam dam, ay didi di da, didi di dam, didi dam dam dam, ay didi di dam dam, huy didi di dam dam, ay didi di da, didi di dam, didi dam dam dam, ay ay didi di da, da didi dam, da didi dam, ay ay didi di da, da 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 dam, ay ay didi di da, da didi dam, da didi dam, didi da didi di da, da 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 da, didi da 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 didi di da, ay ay yam, didi da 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 didi di da, ay ay yam, didi da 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 didi di da, didi di da. Gittim